שלום לכם, אנחנו מתנצלים על התקלה, אני מקווה שעכשיו כולם שומעים טוב ושהכל יהיה בסדר עד סוף השיעור. כמובן נאריך את המפגש ברבע שעה היום. אז כפי שאמרתי, אולי שמעתם, לא שמעתם, אני מאחלת לכולכם בהצלחה בקורס, בלימודים, בשנה טובה. אז זהו, זה המפגש הראשון באלגברה לינארית. אז אני חוזרת, היחידה 1, זאת יחידה של הכנה, אתם לא חייבים בכלל לקרוא את זה עכשיו. במהלך הסמסטר אני אגיד לכם מתי כדאי לקרוא איזה סעיף. אולי הסעיף הראשון כדאי שכולם יסתכלו, הדברים הראשונים על תורת הקבוצות. אוקיי, אז אם כן, אנחנו נתחיל בספר השני. ספר שני שמתייחס ליחידה 2 וליחידה 3. היום נעסוק ביחידה 2. יחידה 2, הנושא הוא מערכות משוואות לינאריות. ולפני כן, לפני שנדבר על משוואות לינאריות, אז יש פרק קצר, פרק 1, שהנושא הוא העניות, כן? מדוע אנחנו צריכים את העניות? כי בעצם זאת הדרך לכתוב פתרון. אז אני חוזרת על ההגדרה. אגב, שכחתי עוד משהו שקודם הזכרתי, שזאת, בקבוצה הזאת אתם אמורים ללמוד בעצמכם במידה רבה. זאת אומרת, להגיע מוכנים למפגש. כל פעם אני אגיד לכם מה לקרוא לפעם הבאה. לקרוא ולהבין כמובן מה שאתם קוראים. כאן אני אזכיר את הדברים המרכזיים ובעיקר נתרגל את הנושאים. אוקיי, אז כפי שכתבתי, N-Ya זאת סדרה של כמה מספרים, N מספרים, אם מדובר על Rn. מה זה סדרה? זאת אומרת רשימה, כן, של מספרים ממשיים, A1, A2, N, כאשר מתייחסים לסדר של האיברים, כן? למשל, הזוג 2, 3, כן? אם אני אקח את הדוגמה ב-R2, A שווה 1, 3 ב-R2, כן? כמובן, שונה מ-B שווה 3, 1, כן? ב-R2. טוב, זה ברור לכולם, כן? וזאת, העניין הוא הסדר ברשימות האלה. אוקיי, אז הקבוצה של כל העניות האלה נקראת Rn, מסמנים אותם R, ו-N כמו חזקה, אבל אין שום קשר עם חזקות, פה זה סימון בלבד. אוקיי, אז דבר שני, אנחנו מגדירים שתי פעולות, פעולת חיבור ב-Rn, כן, בצורה הטבעית, לוקחים שני איברים A ו-B ב-Rn, הסכום זה גם N-Ya, כן, זה כתוב בספר. מה זה A פלוס B? זאת העניין שהרכיבים שלה הם A1 פלוס B1, A2 פלוס B2, AN פלוס BN. בסדר? זאת הפעולה הראשונה. פעולה שנייה, כפל בסקלר. סקלר בינתיים זה מילה אחרת לממשי. בעוד כמה שבועות, אז סקלר גם יסמן משהו אחר. אבל בינתיים אני מדברת על סקלר כדי להבדיל מעניות, כן? אוקיי, אז סקלר ניכר A, N-Ya ב-Rn, מהצורה A1 עד AN, למדה מספר ממשי, סקלר, ואנחנו מגדירים למדה A בצורה הכי טבעית שאפשר, זאת אומרת למדה A1 עד למדה AN, אוקיי? אז מקבלים איבר ב-Rn, כן? בשני המקרים אנחנו מקבלים איברים חדשים ב-Rn. הפעולות האלה, יש להן תכונות מאוד דומות לפעולות חיבור וכפל במספרים ממשיים. קומוטטיביות וחילופיות זה אותו דבר. אסוציאטיביות, איבר יחידה, איבר אפס וכולי. הרשימה של כל התכונות, כן, בעמוד
בספר, בעמוד 53-54, מרוכזות כל התכונות האלה, ובגלל ש-Rn עם שתי הפעולות האלה מקיים את כל התכונות, קוראים ל-Rn המרחב Rn. כן, אולי אני ארשום ככה, המרחב, נדבר על המרחב Rn. בהמשך הקורס אנחנו נכליל את המושג הזה של מרחב. בינתיים אנחנו מסתפקים ב-Rn. טוב, אז זה כל מה שאני רוצה להגיד על, על העניין. בואו נראה אם יש שאלות מיוחדות. טוב, בסדר. אז אני ממשיכה. ונעבור עכשיו למשוואה לינארית ב-N נעלמים. מה זה משוואה לינארית ב-N נעלמים? זו משוואה מהצורה A1X1 פלוס A2X2 פלוס ANXN שווה B, כאשר A1 עד AN ו-B הם מספרים ממשיים. מה שאמרנו הוא סקלר, אפשר גם להגיד שהם סקלרים. אוקיי, אז זאת הצורה הכללית. לדוגמה, אתם מכירים בוודאי משוואות כאלה, למשל 2x פלוס 3y שווה 7, 2, x מינוס y פלוס z מינוס 1 שווה 0. הם בדיוק מהצורה הזאת. מה זה הצורה? זאת אומרת שאנחנו מכפילים את הנעלם, הנעלם מופיע בחזקה 1 במספר ממשי, ולוקחים את כל הסכום הזה, הסכום הזה שווה למספר מסוים, בסדר? אז אני רוצה קודם לשאול, מה זה 2x פלוס 3y שווה 7? מה זה x מינוס y פלוס z מינוס 1 שווה 0? אז משוואה זה אומר שאנחנו בעצם, זאת משוואה ב-x ו-y או x, y ו-z, ואנחנו מחפשים פתרון. פתרון פה בראשון, כן? פתרון זה בעצם N-יה, כן? C שווה C1 עד CN, שמקיימת את המשוואה. זאת אומרת, אם אנחנו מציבים במשוואה כוכבית שאני רושמת עכשיו, כן, הראשונה, C1, CN במקום X1 עד XN, מתקיים שוויון. זאת אומרת, A1, C1 פלוס A2, C2 פלוס AN, CN שווה ל-B. טוב, אז אני שואלת אתכם עכשיו, מה קבוצת הפתרונות של המשוואה הראשונה ומי המשוואה השנייה? אפשר בצורה אלגברית, אבל אני שואלת מבחינה גיאומטרית. כן? גיאומטרית, מה קבוצת הפתרונות? בלי חישובים, אני רוצה שתגידו מבחינה גיאומטרית מה אפשר לומר, לפי מה שלמדתם בבית הספר, כן? אז בבקשה, במקרה אחד, במקרה שתיים. תנסו, תחשבו, x ו-y, שני נעלמים, מה זה יכול להיות במישור, כן? אני נותנת עוד רמז. אנחנו מסתכלים במקרה הראשון במישור, מה התיאור, מה זה יהיה במישור, איזה קבוצה של נקודות אני אקבל במישור. ובמקרה השני, נו, אין תשובה. טוב, אז אני אענה בעצמי, כן? 2x פלוס 3y שווה 7, זה בעצם ישר, כן? 1 זה בעצם משוואה של ישר במישור. אתם זוכרים? למדתם בוודאי
ישר בצורה y שווה ax פלוס b, כן? אז הצורה הזאת, הראשונה, אפשר להגיע ל-y שווה x פלוס b, אם נעביר את ה-x בצד השני ומחלקים ב-3. זאת אומרת, משוואה של ישר אפשר לכתוב בצורה y שווה x פלוס b, לא בכל המקרים, אבל ברוב המקרים, אבל הצורה הכי כללית זה ax פלוס by פלוס c שווה 0, נכון? אז זה בדיוק מה שיש לנו במקרה הראשון, כן? אז אפשר כבר לראות את זה בצורה גיאומטרית, ובמקרה השני, טוב, יואב, תודה, יופי. אז במקרה השני, הראשון זה ישר במישור, אבל השני לא, זה לא ישר במרחב, זה מישור. כאן אנחנו מקבלים במקרה השני, 2, מישור במרחב. כי הצורה הכללית, המשוואה של מישור במרחב, הוא מהצורה AX פלוס BY פלוס CZ פלוס D שווה 0. בסדר? אז מה זה אומר משוואה של ישר? זה אומר שאוסף של הנקודות בישר הם הנקודות, זה אוסף של הנקודות שמקיימות את 1. אותו דבר לגבי 2. בסדר? טוב, אז כאן אנחנו רואים כבר שיהיו לנו אינסוף פתרונות, כי יש אינסוף נקודות במישור ואינסוף נקודות במרחב. אוקיי, אז נעבור למקרה הכללי. שמעניין אותנו עכשיו, משוואה לינארית אחת זה פשוט, בספר יש אנליזה די פשוטה של העניין, אין טעם להתעכב, מה שמעניין אותנו זה מערכת של M משוואות, M משוואות, כן, M כמו משוואות, ו-N נעלמים. ואנחנו רוצים לפתור מערכת כזאת, לפתור פתרון, של מערכת כזאת, זה שוב N-יה, כן? C1, Cn, ב-Rn, כי יש לנו N משתנים, שמקיימת את כל המשוואות בו זמנית. טוב, אז כמה מילים, Aij הם המקדמים, ואנחנו משתמשים, כדי לפתור את המערכת, אנחנו נשתמש, כן, בשיטה, לפתרון, זה שיטת החילוץ של גאוס, שם של המתמטיקאי, מתמטיקאי גדול, כן? שאני אסביר, אני אזכיר לכם בכמה מילים כאן. הרעיון הוא כזה, יש לנו מערכת של M משוואות ו-N נעלמים, זה יכול להיות מסובר, בוודאי ש... מתישהו אתם פתרתם כאלה משוואות, נגיד שתי משוואות ושלושה נעלמים, המקרה הכי מסובר אולי 3 משוואות ושלושה נעלמים, אבל זה כבר מתחיל להיות די מורכב, ובמקרה כזה צריך תמיד להקפיד לשמור על קבוצת הפתרונות, כאשר עושים כל מיני פעולות, כמו הצבה, חילוץ של משתנה. אז לכן בשיטה הזאת, אנחנו נקפיד, כן? מה שמעניין בשיטה הזאת, יותר נכון, שאנחנו עוברים תמיד משלב אחד לשלב הבא, בצורה כזאת שאנחנו שומרים על קבוצת הפתרונות. אז הרעיון הוא לעבור מהמערכת הזאת, שאולי מסובכת, למערכת הרבה יותר פשוטה, שיהיה לנו קל לפתור. ושתהיה לה בדיוק אותה קבוצת פתרונות כמו למערכת המקורית, שאני ארשום 1. בסדר? אז עושים את זה בעזרת פעולות אלמנטריות. על המשוואות,
או במקום נרשום במשוואה, אנחנו נרשום את המשוואות, נרשום במטריצה את כל המקדמים. אז פעולות אלמנטריות, יש שלושה סוגים. קודם כל, להחליף שורות. להחליף שורות זה לא משנה את קבוצת הפתרונות, אז זה בדיוק מה שאנחנו רוצים, לא לנגוע בקבוצת הפתרונות. אפשר להכפיל שורה בסקלר שונה מ-0, למדה שונה מ-0, מספר ממשי. ודבר שלישי, אולי אני אתחיל מהצד כי זה יותר ארוך. דבר שלישי, הפעולה השלישית מחליפה את השורה מספר i כלשהי בחיבור, בסכום של ri, בשורה אחרת שכפלנו באיזשהו מספר למדה, כאשר למדה שונה מ-0. זאת אומרת, הפעולה השלישית היא להוסיף לשורה מסוימת כפולה של שורה אחרת. זה נורא מאוד חשוב. סליחה, פה זה לא למדה שונה מ-0. רציתי לרשום ש-i שונה מ-j. בסדר? של שורה אחרת. שלוש הפעולות האלה מבטיחות שאנחנו שומרים על קבוצת הפתרונות. אז אני חוזרת, מתחילים ממערכת מסוימת, מבצעים פעולות אלמנטריות ובצורה מסודרת, כפי שנראית תכף, שמביאה אותנו לדירוג המטריצה, והדירוג נותן לנו מערכת הרבה יותר פשוטה, בעלת בדיוק אותה פתרונות כמו המערכת המקורית. כאשר אנחנו מקבלים שתי מערכות עם אותה קבוצה פתרונות, אומרים שהמערכות שקולות. בסדר? טוב, אוקיי. אז נראה עכשיו בדוגמה, בתרגיל, איך עובדת השיטה הזאת. אז נרשום את התרגיל הראשון. פתור את המערכת. מינוס 3x פלוס 2y פלוס z שווה 4, 4x פלוס y שווה 2, ומינוס 10x פלוס 3y פלוס 3z שווה 8. בסדר? אז אני בודקת. כן, זאת המערכת. אז איך פותחים? כמובן, במקום לעבוד עם המערכת, אנחנו נעבוד עם מטריצת המקדמים. אני מניחה שכולם יודעים את זה. אני אכתוב את המטריצה ואני אבקש אתכם מה לעשות. אז התהליך שאנחנו נעשה עכשיו זה נדרג את המטריצה, את מטריצת המקדמים. אוקיי, אז מטריצת המקדמים, זאת המטריצה הבאה שאני רושמת כאשר אני מורידה את כל המשתנים כאן. 4, 1, 0, 2, מינוס 10, 3, 3 ו-8. טוב, אז עם המתקדמים האלה מה כדאי לעשות? מה הדבר הראשון? איזה פעולות? אני ממתינה לתגובתכם. מה לעשות? בבקשה, הסברתי כבר את כל הרעיון הכללי, אבל אני מבקשת שתגידו לי את הפעולות שיעזרו בדירוג. בבקשה. השלב הראשון כמובן זה לחלץ את x מכל המשוואות פרט למשוואה הראשונה. אבל לפני כן כדאי שאנחנו נעשה איזה טרנספורמציה. אוקיי, אז שחר מציע לחלק את השורה הראשונה במינוס 3. אז אני מבינה למה אתה רוצה לעשות את זה.
כדי לקבל אחד, כי רוצים תמיד שיהיה במקום של המשתנה פה כמקדם אחד, כן? כי זה יותר נוח אחר כך כדי לחילוץ ה-x מהמשתנה, מהמשוואות האחרות. אבל אולי אפשר לעשות משהו יותר מוצלח, אך מצוין, כן? אייל. אייל מציע לעשות, במקום לחלק בשלוש, הוא מציע לעשות את הדבר הבא, ש-R1 הופך להיות R1 פלוס R2. אז למה זה יותר טוב? זה יותר טוב כי לגבי מה שאנחנו רוצים, זה מגיעים בדיוק לאותו אותו דבר, שאנחנו נקבל כאן במקום A1, 1, נקבל 1, אבל זה הרבה יותר טוב מאשר לחלק במינוס 3. כי אם אנחנו מחלקים במינוס 3, נקבל שברים בכל השורה, ואנחנו צריכים לעשות חישובים עם כל השברים האלה לכל הדרך. אז יש הרבה, יש סיכוי רב לטעות, ולכן תמיד כדאי לנסות להימנע מהפעולה הזאת. אם אין ברירה, אז נעשה, אבל כאן ננסה ליצור, כן, יצירה 1 במקום A1, 1, ליצור את האחד הזה בצורה אחרת. אז יפה מאוד, זה בדיוק מה שרציתי. אז נחבר את השורות האלה, 3, 1, וכאן מקבלים 6, 4, 1, 0, 2, מינוס 10, 3, 3 ו-8. אוקיי, עכשיו שכאן יש לנו 1, כן? אנחנו יכולים להמשיך את החילוץ של x, בעזרת השורה שבה יישאר x. x נשאר בשורה הראשונה, ובעזרת השורה הראשונה נבצע את הפעולה השלישית כדי לאפס את המקדם של x בשאר המשוואות. זאת אומרת שבעמודה הראשונה אני רוצה שיהיה לנו 1, 0, 0. אוקיי? אז עכשיו הפעולות הן סטנדרטיות. מה שאנחנו עושים עכשיו זה חילוץ של x ב-R2 ו-R3. אוקיי, אז אנחנו מקבלים, מה עושים? אז R2 זה R2 פחות 4A1, פעולה שלישית כדי לאפס את ה-4, וזאת בעזרת השורה שתישאר שם, ה-x יישאר שם. זאת אומרת ש-R3 באופן דומה יעבור ל-R3 פלוס 10. טוב, לא רואים טוב, אני צריכה לכתוב קצת יותר גדול. גם פה, שיהיה יותר ברור. R3 פלוס 10 פעמים R1, אוקיי? בצורה כזאת מקבלים 1, 3, 1, 6, 0, 0, 0, מינוס 4, מינוס 12 זה יהיה מינוס 11, מינוס 4, 2, מינוס 24, זאת אומרת שאנחנו... כמה אנחנו מקבלים פה? מינוס 2, מינוס 22. ואחרון, אנחנו מוסיפים 10 פעמים, 10, 30 ועוד 0, 33, 10 ועוד 3, 13, ואחרון, 60. 60 ועוד 8, אז אנחנו מקבלים 68. אוקיי. טוב, אז נמשיך את הדירוג. אני עוזרת טיפה אחורה. נקבל 1, אוקיי, 1, 3, 1, ו-6, אני מעתיקה, 1 מינוס 11,
מינוס 4, 22, 0, 33, 13 ו-68. אוקיי, אז כאן, מה כדאי לעשות? הגענו למצב שכאן יש 1, ואנחנו רוצים לחלץ את y פעם. אנחנו רוצים ש-y יישאר במשוואה השנייה, ויחולץ מהשורה הראשונה והשלישית. כן? זאת אומרת שנקבל 0 בעמודה הראשונה, במקום הראשון ובמקום השלישי. אז נעשה משהו דומה. אפשר להשתמש 1 מינוס 1, 3, 1, 6. אז אפשר כאן, אתם רואים ש-11 ו-33, 1 הוא כפולה של השנייה ב-3, אז נוכל לאפס על ידי הפעולה הבאה. R3 הופך להיות R3, ועוד 3 פעמים R2. יש לנו 0, מינוס 11, מינוס 4, 22, 0, 0. אני מכפילה ב-33. 12 יהיה לנו 1, וכאן זה 66 ו-68, 134. אוקיי? אז נמשיך. אם יש שאלות, אז רק שנייה. מינוס 22. איפה יש לי מינוס 22? נכון, לא התקתי נכון, תודה רבה. אז כאן מקבלים מינוס 22, אז 60, אז יוצא 2, כן? 33, 66, נשאר לנו 2. אז נשאר, אני רוצה לעצור פה ולהסתכל על מה שקיבלנו עכשיו. קיבלנו כאן 1, זה האיבר הראשון של השורה הראשונה, יש לנו x כאן. פה יש לנו האיבר הראשון בשורה השנייה, שהוא מתייחס ל-y, וכאן האחרון, כן, שהוא מתייחס ל-z. כאשר אנחנו עוברים מאיבר, האיבר הראשון שונה מ-0, נקרא האיבר הפותח, לאיבר הבא, אז אנחנו עוברים על ידי כך שאנחנו יורדים, ומזיזים, זזים הצידה ימינה בכל שורה. אז אם אתם רואים כאן, יש לנו צורה של מדרגות. ולכן המטריצה הזאת נקראת מטריצה מדורגת. אנחנו לכן התהליך נקרא מטריצה, תהליך הדירוג, והוא מאוד, תראו בהמשך מדוע זה כל כך חשוב. בינתיים זאת הדוגמה הראשונה, אז נמשיך עם החישובים כאן. אז אין לנו ברירה פה בשורה השנייה, אתם רואים, אלא לחלק ב-11 כדי להגיע ל-1. אז כאן יש לנו, אנחנו רוצים לאפס את ה-3. אפשר בלי לחלק ב-1, אבל בדוגמה הראשונה אני רוצה להגיע למטריצה קנונית, ובמטריצה קנונית כל האיברים הפותחים צריכים להיות 1. אז נעשה את זאת. אז כאן אנחנו מחלקים את השורה השנייה במינוס 1 חלקי 11 R2, ומקבלים 4 חלקי 11 ו-2, וכאן 0, 1 ו-2. זאת המטריצה שלנו. אוקיי. אוקיי. אז יש כמה אפשרויות. אפשר לחלק ב-33. תלוי. אני חושבת שגם בצורה כזאת אין, החישובים לא כל כך מסובכים. יש לנו כאן 1. בסדר? אז בעזרתו נאפס את המקדם מעל. זאת אומרת ש-R1 הופך להיות R1 פחות 3 R2. תשימו לב,
כדי לאפס את ה-y במשוואות אחרות, אז אני משתמשת בשורה שבה נשאר y. וככה אנחנו נעשה כל פעם פעולה שלישית בעזרת השורה שבה נשאר המשתנה. למה? כי זה מפתיע לנו לשמור על האפסים האלה שכבר, כן, שכבר בנינו. אז זה עיקרון מאוד חשוב. אפשר לעשות פעולות אחרות, אבל יש פעולות שעלולות לפגוע באפסים. אז שימו לב בדירוגים שלכם. אוקיי, אז אנחנו מקבלים פה 0, 1 מינוס 12, 11, זאת אומרת מינוס 1 חלקי 11, כן, יש לנו 1 מינוס 12, והאחרון זה יהיה 6 מינוס 6, מקבלים 0. 0, 1, 4 חלקי 11, 2, ו-0, 0, 1 ו-2. אוקיי, אז אנחנו כמעט סיימנו. הדירוג הראשון הוא ארוך, כי אני רוצה להסביר את הדירוג פעם אחת בפרטים. הגענו לכך שאחד, ה-Z הזה, בשורה השלישית, מופיע הוא המשתנה היחיד שמופיע במשוואה, ואני רוצה שהוא יישאר רק במשוואה האחרונה, ולחלץ אותו ממשוואות אחרות. אז שוב, בעזרת המשוואה הזאת, אנחנו נאפס את המקדמים של Z במשוואות האחרות, כן? רק אני רוצה לראות אם יש הערות. לא עדיף לפשוט R2 מינוס 4 R3, אוקיי, זה בדיוק R2 פחות 4, 4 זה לא מספיק, אני צריכה 4 חלקי 11, יש לנו כאן 11, 4 חלקי 11, אם אני מכפילה ב-4, אז אני לא אאפס את המקדם של השורה השנייה. אז כאן אני צריכה לעשות R2 הופך להיות R2 פחות 4 חלקי 11, R3, ואז ככה אני אאפס את ה-Z במשתנה, במשוואה השנייה, ועכשיו אני רוצה לחלץ את Z מהמשוואה הראשונה, לכן אני אעשה R1, הופך להיות R1 ועוד 1 חלקי 11, המשוואה השלישית. בסדר? ויוצא בצורה כזאת, 1, 0, 0, 2 חלקי 11, אוקיי, 0, 1, כאן אני מוסיפה מינוס 4 פעמים, 4 חלקי 11, אז יהיה לנו 0, 2 מינוס 8 חלקי 11, יש לנו 3 חלקי 11, 0, 0, 1 ו-2. אוף, החישובים האלה לא כל כך נעימים, אבל אין מה לעשות, צריך לראות דוגמה כזאת. אז הגענו למצב שהכי הכי פשוט שאפשר, אם נחזור, זאת המטריצה הכי טובה במחאות שיכולנו לקבל, מפני ש... x מופיע רק בשורה הראשונה, y בשורה השנייה וz בשורה השלישית. חילצנו את כל משתנה מכל משוואה, משתי משוואות אחרות. אז לפני שנמשיך, אני רוצה לראות מה, מה אתם אומרים. טוב, אין הערות מיוחדות. אז בשלב זה, כשהגענו למטריצה הכי נחמדה, אז נחזור למערכת. מה אמרתי קודם? שבעצם כאשר אנחנו עושים את כל הפעולות האלמנטריות האלה, אנחנו שומרים על, על קבוצת הפתרונות. זאת אומרת שהפתרונות של המערכת האחרונה, שמתאימות למערכת האחרונה, הם בדיוק הפתרונות של המערכת המקורית. אז נחזור למערכת המתאימה למטריצה הזאת, כן? אז נכתוב את
המערכת הזאת למערכת המתאימה למטריצה האחרונה. ואנחנו מקבלים בעצם משהו מאוד פשוט, x שווה מינוס 4 חלקי 11, y שווה, z שווה, אני לא זוכרת, 3 ו-2. 3 חלקי 11 ו-2. אז זה פשוט אומר לנו בדיוק מה הערכים של כל אחד מהרכיבים בפתרון. לכן יש פתרון אחד בלבד, אומרים פתרון יחיד. אז פתרון זה לא x, y, z, אנחנו צריכים לרשום בצורה של אניה. פה יש שלושה, אז לכן נגיד שלושה. פתרון c שווה מינוס 4 חלקי 11, 3 חלקי 11 ו-2. וזאת התשובה לשאלה, כן? 2 ו-3, מה עשיתי פה? 2, למה כתבתי 4? פה זה 2, וגם פה זה 2. טוב, אז אם יש שאלות, יש ויכוח על A2-3? טוב, אני לא רוצה כל כך להיכנס לפרטים, נראה לי שזה בסדר, אם יש איזו טעות קטנה אז תקנו בעצמכם, חבל פה, אני קשה לראות את כל הפרטים, זה הרעיון, נראה לי שזה בסדר, תחזרו על החישובים. כדאי תמיד שיש פתרון יחיד, כן? לחזור למערכת האפוי, למערכת המקורית, ותציבו x, y, z שמצאתם, כן? ותבדקו שבאמת הפתרון מקיים את המשוואות, כן? תיקחו את כל אחד ותבדקו, כן? אז אני משאירה לכם לבדוק. אוקיי. טוב, אז אם חוזרים אחורה, נלמד עוד כמה דברים. הצורה הזאת, הבנתם איך שעשיתי? גם פה אני לוקח, אני אומרת שהאיבר הפותח של שורה, זהו האיבר הראשון, כן? השונה מ-0. מצד, הראשון מצד שמאל, השונה מ-0. אז 1, מינוס 11 ו-1, הם איברים פותחים. אוקיי? עוד מעט נדון בנושא הזה. עכשיו, כשאני עוברת מהאיבר הפותח של השורה הראשונה לאיבר הפותח של השורה הבאה, אני הולכת ימינה. כל פעם פה אני הולכת ימינה, ולכן מתקבלת צורת מדרגות. אז זו ההגדרה של מטריצה מדורגת. כמעט, המטריצה המדורגת היא מטריצה שבה כל השורות השוות ל-0 נמצאות אחרי שורות שונות מ-0, תכף נראה דוגמה כזאת, וכשעוברים מאיבר פותח של שורה לאיבר הפותח של השורה הבאה, הולכים כל פעם, יורדים ימינה. זה מבטיח את הצורה של צורת מדרגות. כאן, לא רק שהיא מדורגת, אלא שהיא קנונית. אז ההגדרות של המושגים האלה בספר, כן, אני חושבת שהגדרה 10 ו-10 טאג, תסתכלו בסיכום, כן, ובנספר הדרכה שם הכל מצוין, עם המספר של כל הגדרה. מדורג קנונית, מה זה אומר? שהיא מדורגת, ובנוסף, האיבר הפותח של כל שורה הוא 1, ואם יש איבר פותח מופיע בעמודה מסוימת, אז כל האיברים האחרים שווים לאפס. אז תסתכלו במטריצה האחרונה, אם אני אקר את האחד פה במקום 2-2, מעליו ומתחתיו אפסים. האחד הבא מעליו יש רק אפסים. שלב לפני כן, במטריצה, נגיד הזאת, כן? אז היא לא
קנונית, כי אחד האחרון הוא איבר פותח, אבל מעליו אין אפסים. עדיין, האפסים זה אומר שחילצנו את כל המשתנים עד כמה שאפשר. עד כמה שאפשר, בסדר? במילים פשוטות. אוקיי, אז אני רוצה לעבור לדוגמה נוספת, תרגיל נוסף, אלא אם יש שאלות. בשיעור היום אנחנו עוסקים, מישהו שואל, ביחידה 2 בלבד, כן? טוב, אז אני אעבור עכשיו לתרגיל 2. תרגיל 2 נראה מצב אחר, שבעצם נקבל אין סוף פתרונות. ולאחר מכן אני אעשה סיכום כללי, מתי יש אין סוף פתרונות, מתי אין פתרון וכו'. בסדר? בעצם נראה שכשיש לנו מערכת משוואות לינאריות, יש שלוש אפשרויות. או פתרון יחיד, או אין סוף פתרונות, או אפס פתרון. בסדר? אין מצב ביניים. זאת אומרת, אם יש לכם 8 פתרונות, זה אומר שיש אין סוף פתרונות, כן? לא יכול להיות שיש 8 פתרונות בלבד. טוב, אבל נקבל את זה שוב מהצורה המדורגת. אבל לפני כן נפתור את המערכת הבאה. 2x1 פלוס 4x2 מינוס 2x3 פלוס 6x4 פלוס 3x5 שווה 6. x1 פלוס 2x2 מינוס x3 פלוס 3x4 פלוס x5 שווה 2, ומינוס x1 מינוס 2x3, x2 סליחה, פלוס x3 מינוס x4 פלוס 3x5 שווה 4. אני בודקת. 3. אוקיי. טוב. אז אנחנו צריכים לפתור את המערכת הזאת. מה אתם מציעים? טוב, אז מישהו שאל עד מתי צריך לדרג. לדרג כל עוד שיש לנו משתנים ושאפשר להמשיך את התהליך הדירוג. כן? אני חוזרת קצת אחורה. כן? אני המשכתי פה, אני כל פעם מנסה לחלץ, אני רוצה לחלץ את המשתנה או הנעלם הבא מכל המשוואות האחרות ולשמור אותו רק במשוואה אחת. אז כל עוד שיש משתנים ושיש שורות, אני ממשיכה. ברגע שנגמרות השורות, נגמר התהליך. והמטרה היא להגיע לצורה מדורגת, כן? אז אם המטריצה, יכול להיות שחילצתי את כל המשתנים, אבל את המשתנים, נגיד Z, מכל העמודות מעל, אבל יכול להיות שלמטה יש עוד, ואני ממשיכה לדרג, ואני מקבלת שורת אפסים, בסדר? אבל כל עוד שיש משתנים, ממשיכים את תהליך הדירוג, או שיש, כל עוד שיש לנו שורות, לפעמים נגמרות השורות, אז אין מה לעשות, כן? וזה בדיוק מה שיקרה עכשיו, זה דוגמה בדיוק בכיוון הזה. אוקיי, אז מה לעשות? נדרג, כן? כדי לפתור את זה, אנחנו נדרג את מטריצת המקדמים. אבל האם יש לכם רעיון או יפה? מישהו כבר כתב, מעולה, יעל ופבל, הכל בזמן שפטפטתי, אז כבר כתבתם.
שכדאי להחליף את השורה השלישית עם מישהו מציע השורה האחד, פאבל, שורה R1 עם שורה R2 להחליף. לפני שנכתוב את המטריצות, זה רעיון מעולה. קודם כל, צריך לנסות לחסוך עד כמה שאפשר את הכתיבה של מטריצות. אתם רואים עד כמה זה מסורבל וארוך. אז לפני שכותבים מטריצת המקדמים, אם רואים כמה פעולות שכדאי לעשות, אז אפשר לספר אותן במילים, ורק לאחר מכן לכתוב את המטריצה. אנחנו אמרנו שבשורה הראשונה, כן, במקום של X1, אנחנו רוצים את המקדם 1. פה יש לנו 2. אז נצטרך לעשות משהו כדי לקבל 1. אז אולי נעשה את זה כבר מההתחלה, כי אנחנו יכולים להחליף את השורות R1 ו-R2. אז לכן נכתוב את ההחלפה הזאת, את הפעולה שאנחנו עושים. אז נחליף את השורות R1 ו-R2, ונדרג את המטריצה המתאימה למערכת שאנחנו מקבלים, כן? עוד פעם, כדי שיהיה לנו אחד במקום הטוב. אוקיי. כדאי שאני כבר אעבור ל... טוב, אני יכולה להמשיך, אני אכתוב בצורה קצת חסכונית. 1, 2, מינוס 1, 3, 1 ו-2. 2, 4, מינוס 2, 6 ו-3, 6. מינוס 1, מינוס 2, 1, מינוס 1, 3 ו-4. אני בודקת, 2, 4, מינוס 2, 6, 3, 6, 1, 2, מינוס 1, 3, 1, 2. אוקיי, יפה. אז נתחיל את התהליך עוד פעם. עם ה-X1, X1 נשאר בשורה הראשונה, ונאפס את השורות האחרות, את המקדם של X1 בשורות אחרות, על ידי הפעולות הברורות, כן? פעולה שלישית בעזרת השורה הראשונה, ששם נשאר X1. אז אם כן, אנחנו עושים R2 הופך להיות R2 מינוס פעמיים R1, ו-R3 הופך להיות R3 ועוד R1. בצורה כזאת מתקבל 1, 2, מינוס 1, 3, 1, 2. השורה הראשונה לא משתנה, לא עשיתי כלום. והשורה השלישית, השנייה, נגיד 0, 0, 0, אני עושה מינוס 2, מינוס 2 מקבלים 0, ו-3 מינוס 2, 1, ומקבלים 2, מקבלים 2 גם פה, ומחברים את השורה הראשונה והשלישית, אז 0, 0, 0, 2, 4 ו-6. טוב, אז מה כדאי לעשות במטריצה שקיבלתי עכשיו? בבקשה. מה כדאי לעשות פה? אוקיי, אם אנחנו מסתכלים, המטרה שלנו כל פעם לחלץ את המשתנים לפי הסדר. X1 כבר חילצנו מכל המשוואות האחרות. עוברים ל-X2. כדי לחלץ את X2 הוא צריך להופיע באיזושהי משוואה, כדי שאני... אחד לפחות, שונה מהמשוואה שבה X1 מופיע. אבל אנחנו רואים שהוא לא מופיע באף משוואה. אז אין מה לחלץ, אנחנו לא יכולים לחלץ את X2. X3, גם X3 הוא לא מופיע בשנייה ולא בשלישית. ובראשונה אני לא יכולה להשתמש, כי
בראשונה כבר x1 מופיע, אז כבר השתמשתי בה. אז אני בצורה כזאת אני עוברת ל-x4. אז x4, יפה, אני רואה תגובות. כן, x4 היא המשתנה, זהו המשתנה הבא שאנחנו נחלץ משוואות אחרות, והוא צריך להיות בשורה השנייה כדי שהמטריצה תהיה מדורגת לפי הסדר, ולכן כפי שאתם אומרים, נתחיל בלהחליף R1 ו-R2. 1, 2, מינוס 1, 3, 1, 2, 0, 0, 0, 2, 4, 6, 0, 0, 0, 0 ו-1. כן? צריך ללכת לפי הסדר. טוב, עכשיו, מאוד הייתי רוצה פה לחלק את השורה השנייה ב-2, כפי שמישהו אמר גם. אבל אני לא יכולה, תסתכלו, אני אכתוב, אבל מיד אני אמחוק, אני לא יכולה לעשות R2 הופך להיות חצי של R2 בו זמנית. כי R2 מופיע בפעולה הראשונה שרשמתי. R2 ו-R1 מתחלפות. אם אני רושמת פה R2, נוצר בלבול, כי אנחנו לא יודעים לאיזה R2 להתייחס, ל-R2 לפני שחילקנו, או אחרי, או לפני שהחלפנו. לכן החוק הוא שאסור לרשום סדרה של פעולות שבהן מופיע שורה שהשתנתה. R2 השתנתה ל-R1, אז אני לא יכולה עוד פעם לעשות שינויים. אני צריכה לכתוב עוד פעם, אין מה לעשות. זה לא נעים, אבל זה מה שיש. אז נחלק ב-2. אז 1, 2, מינוס 1, 3, 1. כאן זה מקרה פשוט, אפשר להגיד, אפשר עוד להסתדר. אבל יש מקרים שבאמת הדברים יותר מורכבים, וזה יכול לגרום, אם לא מקפידים לחוק הזה, אז יכול לגרום טעויות חמורות. 0, 0, 0, 0, 1, ו-6. טוב, אז כאן הדירוג הוא ברור. עם האחד הזה, זה האיבר הפותח, אנחנו נאפס את ה-3, ועם האיבר הפותח הזה, נאפס את ה-2 ואת ה-1 בהמשך. אז נכתוב בזריזות. אז R2, R1, הופך להיות R1, מינוס 3 פעמים R2. שוב, כדי לחלץ את x4, אני משתמשת בפעולה השלישית עם השורה שבה נשאר המשתנה x4. ומקבלים 1, 2, מינוס 1, 3, אז אני אקבל עכשיו 0, מינוס 3 פעמים, 1, מינוס 5, 2, מינוס 9, זה יהיה מינוס 7, 0, 0, 1, עוד 0, 1, 2, 0, 0, 0, 0, 1, 3 ו-6. וסוף סוף בשורה האחרונה אנחנו, רגע, לקחתי, אין לי מספיק מקום. אני כבר כותבת את הפעולות. R זה פשוט, אני חושבת שכולם הבינו, R3 נשארת R3, R2 הופכת להיות R2 מינוס, R2 מינוס פעמיים R3, ו-R1 הופכת להיות R1 ועוד 5 R3, כן? ובצורה כזאת יוצא 1. 2, מינוס 1, 0, 0, 3, 0, 0, 0, 1, 0, מינוס 1, 0, 0, 0, 0, 1 ו-2. יש הערות, צריך להיות 2 במקום 6, בשורה האחרונה, איפה? 2, נכון? נכון, נכון. אבל החישובים עשיתי לפי הנייר שלי, ושם היה באמת 2. אז ההמשך גם נכון. טוב, תודה. פה, זה כבר היה פה, שאנחנו צריכים לקבל 2. תודה רבה. אוקיי, אז הגענו למצב הזה.
בואו נראה, האם אפשר להמשיך, להפסיק, כפי שאחד מכם שאל קודם. X1 עשינו כל מה שיכולנו, כן? אנחנו פה הולכים ככה לאיבר, כדי איבר הפותח הבא. אני הולכת ימינה, זה בסדר, הנה איבר פותח, מעליו ומתחתיו אפסים, אז אין מה לשפר. אני הולכת למשתנה הבא, זה כבר המשתנה האחרון, וגם השורה האחרונה, עוד אחד, ואתם רואים שיש לנו צורה של מדרגות. מעל האחד יש אפסים, אז אפשר להגיד, כן, שזו מטריצה קנונית, מדורגת כמובן. ועשינו כל מה שיכולנו. אוקיי, רק שנייה, נבדוק. מה קורה? כן, המטריצה הזאת היא מדורגת קנונית. רק שנייה, ראובן, יש סטודנטים שאומרים שיש בעיות מבחינת הסרטים לפעמים, לפעמים זה נתקע, אתה יכול להסתכל. טוב, אז המטריצה הזאת היא קנונית בגלל מה שהסברתי לפני כמה רגעים, כן? האיבר הפותח הוא אחד, המטריצה מדורגת, ומעל האיבר הפותח, בכל מקום, יש לנו אפסים, בכל עמודה. שיש איבר פותח, כל שאר האיברים שווים לאפס, בסדר? אז אחרי שהגענו למצב הזה, אנחנו נחזור למערכת המתאימה. המתאימה למטריצה האחרונה. נגיד ל-B, ואנחנו מקבלים X פלוס 2Y מינוס Z שווה 3. או, זה לא X ו-Y, Z. זה X1, X2 מינוס X3 שווה 3, X4 שווה מינוס 1, ו-X5 שווה 2. טוב, אז כאן, מה קורה? X4 ו-X5, אנחנו מקבלים ערכים ברורים, מינוס 1 ו-2. עכשיו, X1, X2 ו-X3, יש יחס ביניהם ששווה ל-3, אבל אין ערך לכל אחד. זאת אומרת, מכאן, כל מה שאני יכולה להגיד, שלמשל, X1 שווה מינוס 2X2, פלוס X3, פלוס 3. ואני ממשיכה, X4 זה מינוס 1, ו-X5 שווה 2. מה נסיק? נסיק מזה ש-X2 ו-X3, הם יכולים לקבל ערכים כלשהם. כל פעם שאני קובעת X2 ו-X3, אני מקבלת ערר מסוים של X1. X1 נקבע ברגע ש-X2 ו-X3 נקבעים. אבל אין שום תנאי על X2 ו-X3, לפי מה שאנחנו רואים כאן. X2 ו-X3 חופשים. נגיד ש-X2 ו-X3 הם משתנים חופשים. כי הם יכולים לקבל ערך כלשהו, וברגע שהם נקבעו, X1 כבר נקבע. אין לנו חופש לבחור X1. X1, X4 ו-X5 הם משתנים קשורים. כן? אז ברגע שיש לנו משתנה חופשי, אז יש לנו אינסוף פתרונות, כי להגיד שהמשתנה הוא חופשי, להגיד שבעצם אני יכולה לבחור את הערך שאני רוצה עבור המשתנה הזה. אז איך לכתוב את הפתרונות? אז קיבלנו החופשים, X2 ו-X3 הם חופשים, אז נגיד שנקרא להם S, S ו-T, הערכים שהם מקבלים. למה S ו-T? כי X2 ו-X3 מסמנים משתנים, נלמים, משוואות, כאן כבר נקבעו ערכים. S כלשהו ב-R, T כלשהו ב-R, ואז X1
זה יהיה מינוס שני, לא זוכרת, רגע אחד, איפה זה? מינוס שני S פלוס T ועוד 3, ולכן הפתרון הכללי, מה זה הפתרון הכללי? זה בעצם הצורה הכללית של הפתרונות, כן? יש לנו אינסוף פתרונות, אז הנוסחה שנותנת את הפתרון, את כל הפתרונות, הוא, הנה, הנוסחה הבאה, אני כותבת x1, שזה מינוס 2s פלוס t פלוס 3, s זה x2, x3 זה t, x4 זה מינוס 1 ו2. זה נקרא הפתרון הכללי, כאשר s ו-t ב-r, או אפשר לרשום אחרת, קבוצת הפתרונות היא S כמו solution, ומתכוון שאנחנו כותבים קבוצה כלשהי, אז אנחנו רושמים את הקבוצה בעזרת סוגריים מסולסלות, זה כל הרביעיות, מינוס 2S פלוס T פלוס 3, S, T, מינוס 1 ו-2, הקו הזה אומר כך ש, S ו-T ב-R. ובצורה כזאת, איך שאנחנו רוצים לכתוב את התשובה, או על ידי הנוסחה של הפתרון, של הפתרונות, יש אינסוף פתרונות, וזה נותן את הנוסחה הכללית של הפתרונות, כן? אז לכן רושמים הפתרון הכללי, או קבוצת הפתרונות בצורה מפורטת, כן? אז כמובן ראינו שיש אינסוף פתרונות. טוב. לא, זה כן, אני רואה כאן דיון לגבי הפתרון הכללי, מדברים על הפתרון הכללי כאשר יש אינסוף פתרונות, כן? כאשר יש פתרון אחד, פתרון יחיד, אז כותבים, הפתרון הוא, וזה הפתרון היחיד, אין שום דבר כללי. כאן זה נוסחת. למה אומרים פתרון הכללי? כי זאת נוסחה כללית שבעזרתה אפשר לחשב את כל הפתרונות, אינסוף פתרונות. כל פעם ש-S ו-T מקבלים ערכים שונים, אז מקבלים פתרונות שונים. אוקיי, זה ברור? אוקיי, אז מה קיבלנו? אם אנחנו חוזרים למערכת האחרונה, או כאן, למטריצה האחרונה שיש לנו כאן, כן? נסתכל על האיברים הפותחים. האיבר הפותח הראשון מתאים ל-x1, השני ל-x4, ואחרון ל-x5. אז אם אתם משווים עם מה שקיבלנו בשלב הזה, עם המשתנים החופשיים והקשורים, אתם רואים שבעצם המשתנים הקשורים מתאימים לאיברים הפותחים. וככה נראה באופן כללי, כאשר אנחנו מגיעים למטריצה מדורגת, אז בעצם כל איבר פותח מתאים למשתנה קשור. מספר המשתנים הקשורים שווה למספר האיברים הפותחים במטריצה המדורגת. שאר המשתנים, זאת אומרת, פה יש חמישה משתנים בסך הכל, מצאנו שלושה קשורים, אז חמש פחות שלוש, יש שני משתנים אחרים, הם משתנים חופשיים, ואם יש משתנים חופשיים, ברגע שיש משתנים חופשיים, לפחות אחד, אז כמובן יש אינסוף פתרונות, ואז אנחנו מדברים על פתרון כללי, בסדר? טוב, אז אני רוצה קצת אולי נסכם מה שאנחנו ראינו עכשיו.
אולי דוגמה אחרונה, ואז אני, עוד לא ראינו מצב שאין פתרון בכלל, אז נראה דוגמה פשוטה, כי אני לא רוצה לבזבז זמן בדירוג של מטריצות, אני רוצה להראות לכם מצבים שונים. אז פתור את המערכת הבאה, נגיד x מינוס y שווה 1, x פלוס y שווה 2, ונגיד 3x פלוס 3y שווה 5. בסדר? אז זו דוגמה מאוד פשוטה, כפי שאתם רואים. הרעיון זה להדגים את המקרה האחרון שחסר לנו, המקרה שאין פתרון. בסדר? שאלות? אוקיי. אז אפשר לראות מיד שיש בעיה פה מבחינת הפתרון, כן? כי אם x פלוס y שווה 2, אז 3x פלוס 3y צריך להיות 6, נכון? זאת אומרת שבטוח שאין פתרון, שלא יכול להיות ש-x פלוס y שווה 2 ו-3x פלוס 3y שווה 5. כי אם x פלוס y שווה 2, אז 3x פלוס 3y צריך להיות שווה ל-6. טוב, אבל איך רואים את זה מבחינת המטריצות? כן? אז נסתכל, נעשה לפי השיטה שראינו, כן? אז איך זה מתבטא? אז נדרג את המטריצה, את מטריצת המקדמים. ואנחנו מקבלים 1 מינוס 1, 1, 1, 1, 2, 3, 3, 5. אם אנחנו מדרגים, טוב, הדירוג כאן פשוט, אני לא אכתוב את כל השלבים, מה שמעניין אותי זה להראות לכם את התופעה שאין פתרון. אז 1 מינוס 1, 1, אני אעשה את השורה הראשונה פחות השנייה פחות הראשונה, מקבלים 0, 2, 0, 1, סליחה. והשורה השלישית, יכולתי לעשות טיפה אחרת. רגע, רגע, נעשה משהו יותר חכם. בגלל ששמנו לב שהשורה השלישית בחלק השמאלי שווה פי 3 לשורה השנייה, אז כדאי לעשות קצת אחרת. נעשה R3 הופך להיות R3 פחות 3 R2. אז אנחנו מקבלים 1, 1, 2, 0, 0 ומינוס 3, מינוס 1, נכון? אז כאן לא צריך לדרג, לא צריך להמשיך את הדירוג, כי אתם רואים מיד, כן, שיש לנו בעיה בשורה הראשונה, האחרונה. השורה האחרונה אומרת שבעצם 0x פלוס 0y שווה 1, זאת אומרת ש-0 שווה 1, וזאת שורת סתירה. לא יכול להיות שיש כזה דבר. ולכן במקרה הזה, אין פתרון. אז לפעמים, כאשר אתם מתחילים לדרג, או אפילו כשאתם רואים את המערכת, מיד אתם תופסים שיש סתירה, שזה לא יכול להיות, אז מספיק שתסבירו כדי לנמק שאין פתרון. לפעמים זה יותר מסובך, מדרגים את המטריצה, ובאיזשהו שלב מגיעים לשורה כזאת, 0, 0 פה, בצד שמאלי, שווה למשהו שונה מ-0. מה זה אומר? ש-0x1 פלוס 0x2 פלוס 0xn שווה למשהו שונה מ-0, כן? זה שווה ל-0, וזה צריך להיות שווה למשהו שונה מ-0, כן? וזה לא ייתכן, כן? ולכן, יש סתירה. אז זה נקרא שורת סתירה, וזה המקרה האחרון. אז
בואו נעשה סיכום של כל המצבים שראינו עד עכשיו. אוקיי, אז סיכום. אני מסתכלת על מקרה הכללי, אוקיי? סיכום לפתרון של מערכת. אוקיי, אז אם יש לכם מערכת, כמו שראינו, שווה תתתתה, כן? פה זה B1 עד BM. כל מה שכתבתי בהתחלה, הדבר הסטנדרטי. אז שלב ראשון, דירוג של המטריצה, נגיד A-TAG, שמתקבלת על ידי רשימה של כל המקדמים. אגב, המטריצה הזאת נקראת המטריצה המצומצמת, זאת אומרת החלק השמאלי של המערכת, שמתאימה לזה, והמטריצה, כל המטריצה A-TAG, נקראת מטריצת המקדמים, או המטריצה המוכבת. טוב, אז אנחנו מדרגים את המטריצה, כן? אז שתיים, אם יש סתירה במהלך הדירוג, אז לא להמשיך, אין פתרון. בסדר? זה ראינו. אוקיי. אז שלוש, נניח שאין סתירה. אני מניחה שאין סתירה. זאת אומרת שהתחלנו מ-A-TAG ודירגנו עד שהגענו למטריצה פה בצד שמאל R ובצד ימין C. והמטריצה הזאת היא מטריצה מדורגת. מספיק להגיע למטריצה מדורגת. מדוע? כי ממדורגת עד קנונית אנחנו לא משנים את מספר האיברים הפותחים, והמפתח זה מספר האיברים הפותחים. כדי לעבור ממדורגת לקנונית, אנחנו פשוט מאפסים את האיברים שנמצאים מעל איבר פותח ומתחת, מעל איבר פותח. כי אם מדורגת, אז כל האיברים מתחת איבר פותח הם כבר שווים לאפס. אז להגיע למטריצה קנונית זה נוח כאשר יש לכם מערכות עם הרבה מספרים, כמו ש... ראינו כאן או קודם, כן? אבל אם יש לכם מערכת עם פרמטרים, כמו בממן 11 בשאלה הראשונה, ונראה תכף דוגמה כזאת, אז לא כדאי להגיע למטריצה מדורגת קנונית, כי זה הרבה מאוד, זה מוסיף הרבה מאוד חישובים מסובכים, וזה לא תורם שום דבר מבחינת הדיון על מספר הפתרונות. אוקיי. אז כאמור, מספיק להגיע למטריצה מדורגת, אבל חייבים, כן? אחרת אפשר לטעות במסקנות. אוקיי, אז בשלב זה אני אקחה ב-R, זה מספר חשוב, מספר השורות השונות מ-0. אתם זוכרים במטריצה מדורגת, מספר השונות, שורות השוות ל-0 נמצאות אחרי השורות השונות מ-0. אז זאת אומרת שב-R, נגיד יש עד כאן, יש R שורות שונות מ-0, והשאר שורות אפסים. לא תמיד יש, אבל זה המצב. אז בעצם מספר השורות, לכל שורה שונה מ-0 מתאים איבר פותח. זאת אומרת שמספר השורות מ-0 זה בעצם מספר האיברים הפותחים. עכשיו מה אמרנו? כל איבר פותח מתאים למשתנה קשור. לכן יש בדיוק R משתנים קשורים, והשאר הם מספרים, הם משתנים חופשיים. עכשיו, לא תמיד יש. אז מה קורה? אם R קטן ממש מ-N, אז יש
n מינוס r, n זה מספר המשתנים. אז n מינוס r משתנים חופשים, ולכן ברגע שיש משתנה אחד חופשי לפחות, אז יש אינסוף פתרונות. ולכן יש אינסוף פתרונות. אוקיי. זה מקרה ראשון. עכשיו מקרה שני. אם r שווה n, מה זה אומר אם r שווה n? שמספר האיברים הפותחים שווה למספר המשתנים. אבל איבר פותח, אם איבר פותח מתאים למשתנה קשור. זאת אומרת, אם r שווה n, זה אומר שיש n משתנים קשורים. זאת אומרת שאין חופשי. ואם אין חופשי, אז יש פתרון יחיד. יש פתרון יחיד, כי להגיד שמשתנה הוא קשור, זה להגיד שבעצם אין חופש לבחור את הערך שלו, שהכל נקבע. ויש פתרון יחיד. אז לסיכום, אם r קטן מ-n, אין סוף פתרונות. אם r שווה ל-n, אז יש פתרון יחיד, כמובן, במידה ואין סתירה. בסדר? אז מה שקובע זה מספר האיברים הפותחים ומספר השורות השונות מ-0. במטריצה המדורגת כאן אומרים שהמטריצה A-Tag שקולת שורות ל-B. כשעוברים ממטריצה למטריצה אחרת על ידי סדרה של פעולות אלמנטריות, אומרים שהמטריצות שקולות שורות. כן? אז זה הסיכום. ואתם רואים שזה מאוד פשוט בסופו של דבר. יש שאלות? אין שאלות? תשאלו. טוב, אז נראה עכשיו את הדוגמה האחרונה. יותר מעניינת עם פרמטרים. אוקיי? אז שאלה. עבור, אולי נרשום קודם את המערכת. נתונה המערכת x מינוס 3z שווה מינוס 3. שני x פלוס AY מינוס Z שווה מינוס 2, X פלוס 2Y פלוס AZ שווה 1. A הוא מספר ממשי כלשהו, נגיד ש-A הוא פרמטר ו-X, Y, Z הם הנעלמים. אוקיי? אז עבור אילו ערכי A, יש למערכת I פתרון יחיד, שני I אינסוף פתרונות, 3 אין פתרון. בסדר? אז זה כבר יותר מוחכב ממה שראינו עד עכשיו. יש לנו מערכת עם פרמטר, ואנחנו רוצים לדעת מתי יש פתרון יחיד, אין סוף פתרונות, או אין פתרון. אוקיי? טוב, אז במקרה של אין סוף פתרונות, למצוא את הפתרון הכללי. בסדר? טוב, אז השיטה היא אותה שיטה, בכל מערכת משוואות לינאריות, אז אם זה לא מיידי, אז אנחנו מדרגים, נשתמש בשיטת החילוף של גאוס, ונדרג את המטריצה המתאימה.
טוב, אז תרשום, נדרג את המטריצה. אולי מטריצה, יותר נכון, מטריצת המקדמים. אוקיי, אז נקרא לה A-Tag, ויש לנו 1, 0, מינוס 3, מינוס 3, 2, A, מינוס 1, מינוס 2, 1, 2, A, ו-1. טוב. אז אנחנו רוצים לדרג את המטריצה הזאת, כן? אז פעולות הן ברורות. אנחנו מקבלים כבר מההתחלה 1 במקום ה-1-1, אז כבר ראינו את זה קודם. נעשה R2 הופך להיות R2 מינוס פעמיים R1, ו-R3 הופך להיות R3 מינוס R1. ובצורה כזאת מקבלים 1, 0, מינוס 3, מינוס 3, השורה הראשונה לא משתנה, ו-0, A, 5 ו-4, 0, 2, A פלוס 3 ו-4. טוב. אז עד כאן, כן, ככה, הכל כמו קודם. עכשיו קצת יותר מסובך. מה אנחנו עושים? איזה פעולה כדאי לעשות כדי להמשיך את התהליך? אני רוצה ש-X, זה בסדר, אבל אני רוצה עכשיו ש-Y יופיע רק בשורה השנייה, לא בראשונה, בראשונה הוא לא מופיע, זה בסדר, ולא בשלישית. אז מה אתם מציעים? איזה פעולה כדאי לעשות עכשיו? אוקיי, מה אתם אומרים? תציעו משהו. אני רוצה שאתם תחשבו, כי כאן יש איזשהו מוקושי, אז בגלל הפרמטרים, אז אני רוצה להמשיך בדירוג בצורה הכי יעילה והכי פחות מסוכנת. או, יש תגובות, יופי. אפשר להחליף את המשוואה השנייה והשלישית. מצוין. מצוין. אוקיי. אוקיי. אז יש כאן, יש התלבטות, כן? קודם כל, מישהו אמר, יש כמה מכם אמרו להחליף את השורה השנייה והשלישית. למה? אז זה באמת הדבר הנכון לעשות. מה אמרנו? שאנחנו רוצים שיהיה פה אחד, נכון? אז הפיתוי זה להגיד בעצם, אולי נחלק את השורה השנייה ב-A. ואז נמשיך את הדירוג, אם אני מחלקת ב-A, אני מקבלת אחד. אז לא כדאי. לא כדאי לעשות את זה, אפשר, אבל זה הרבה יותר מסובך. כי אם מחלקים ב-A, יש סכנה ש-A תהיה שווה לאפס. A זה מספר כלשהו. לכן צריך לעשות שני מקרים. מקרה ראשון, A שונה מ-0, אסור לחלק ב-0. אז אני צריכה להסתכל במקרה ש-A שונה מ-0, להמשיך את הדירוג, והמקרה ש-A שווה 0, ואז להתבונן מה קורה. במקום כל הסיבוך הזה, אפשר להחליף שורות, ואז כשנחליף שורות, כאן אתם רואים, אנחנו מקבלים איבר שונה מ-0, תמיד, 2, הוא לא קשור לפרמטר, וזה הדבר הכי, רגע, זה הדבר הכי פשוט בשבילנו, כן? רגע, זה קצת צפוף, אבל נסתדר, נצופף כאן, a פלוס 3, כאן זה יהיה מינוס 3, 4, 0, a, 5 ו-4. יפה מאוד. אני מאוד מרוצה. ואז איך להמשיך? לחלק את השורה השנית ב-2 ולהכפיל ב-A. אוקיי, אז מישהו
אחד או שניים אמרו לחלק ב-A, מה שאמרתי, אני חוזרת, לא, לא כדאי לעשות את זה כי אפשר, אבל זה מסובך, זה מעריך בהרבה את, את העבודה. כן? אז בצורה כזאת אנחנו הרווחנו את הטיפול בשני מקרים שונים. אוקיי, מה אנחנו עושים עכשיו? איך אני ממשיכה? מה אני עושה עכשיו? יש לנו 0 כבר מעל, אז בסופו של דבר אנחנו רוצים לאפס את ה-A הזה. אז נדמה לי שמישהו כבר אמר, אפשר לחלק, כן, אייל, אפשר לחלק ב-2 ולקבל 1, זה אפשרות, נכון מאוד. יש כמה אפשרויות, לא תמיד יש פתרון, אפשרות יחידה, כן? נלך על זה, כן? 1, 0, מינוס 3, בצורה כזאת אייל יוצר פה את האיבר 1, ובעזרת ה-1 הזה נוכל לאפס את ה-A, כן? אוקיי, אז A פלוס 3 חלקי 2, 2, 0, A, 5 ו-4. אז פה אתם רואים, אני לא יכולה לעשות R3, לאפס את ה-R3, כי אם אני רוצה לאפס את ה-R3, אני צריכה להשתמש ב-R2, שכבר אני משנה בסדרה הזאת של פעולות, ואמרנו שאסור לעשות ככה. טוב, אז אני צריכה לעשות בשני שלבים. נעבור לדף אחר, והפעולה היא R3, הופכת להיות R3 פחות A פעמים R2. אנחנו מקבלים 1, 0, מינוס 3, מינוס 3, 0, 1, A פלוס 3 חלקי 2, 2, 0, 0, 0. וכאן יש לנו 5, אז אני רוצה לרשום בנפרד את החישוב. כדי לחסוך כתיבה של מטריצה, אז כאן יהיה לנו 0, והחישוב כאן אני אעשה בנפרד. אז מה קורה? יש לנו 5 מינוס A כפול A פלוס 3 חלקי 2, נכון? אני אכתוב עם מכנה משותף, ואנחנו מקבלים 2, 10 מינוס A בריבוע מינוס 3A. זאת אומרת שבעצם אנחנו יכולים לכתוב ישר מינוס A בריבוע מינוס 3A ועוד 10 חלקי 2, ובצד השני יש לנו, איזה פעולה עשינו? אוקיי, 4 מינוס 2A. אוקיי? טוב, אני אתקן, זה קצת יותר יפה, שיהיה יותר קריא. וזהו. האם אפשר להמשיך? או, יש כמה הערות. למה לחלק, מישהו מציע לחלק ב-A? מה היה פה קודם? פה לא היה צריך לחלק ב-A, כן? בשורה האחרונה עשינו, הפעולה המתאימה היא הפעולה הזאת, כן? פעולה שלישית, משתמשים בשורה R3, בשורה R2, ששם נשאר ה-Y, כדי לאפס את האיבר, את ה-Y בשורה השלישית, כן? אוקיי, הגענו לזה. בואו נבדוק מה קורה. השתמשנו כבר בכל השורות. אז נראה מה נשאר פה. המטריצה מדורגת. נעבור מאיבר פותח הראשון, אני עוברת לשני, וכאן מגיע לאיבר השלישי שמתחיל את השורה השלישית. לא בטוח שהוא שונה מ-0. אני לא יודעת אם הוא ממש איבר פותח או לא. זה תלוי ב-A. ולכן מספר הפתרונות תלוי ב-A, כן? אמרנו שמספר המשתנים הקשורים שווה למספר האיברים הפותחים.
עכשיו זה, האיבר האחרון, לא בטוח שהוא שונה מ-0. ולכן אנחנו נסתכל על ערכים שמאפסים את הביטוי הזה, ולפי זה נוכל להחליט כמה פתרונות יש למערכת הזאת. בסדר? אני חוזרת, כן, אני אחשום, האיבר מינוס a בריבוע מינוס 3a פלוס 10 חלקי 2, הוא איבר פותח עם מינוס a בריבוע מינוס 3a פלוס 10 שונה מ-0. אוקיי? אז אם זה שונה מ-0, בואו נחשוב. אחר כך נכתוב את הכל. אם הוא שונה מ-0, אז זה אומר שיש לנו שלושה איברים פותחים. זאת אומרת, שלושה משתנים קשורים. אבל יש בסך הכל שלושה משתנים. אז כל המשתנים קשורים. עם כל המשתנים קשורים, יש פתרון יחיד. בסדר? אוקיי. זה במקרה שזה שונה מ-0. אחר כך נראה מה קורה אם זה שווה ל-0. ולפני כן אנחנו צריכים לדעת מתי, עבור אילו ערכים של A, הביטוי הזה שווה ל-0. בסדר? אבל רציתי להסביר לאן אני מתקדמת. נראה לי שיש שאלות. A לא שווה ל-0. אוקיי, אני רואה שאתם מתקדמים. אוקיי, אז... יש כאלה שכבר מצאו את הערכים, יפה. אז, A, אז נבדוק, A בריבוע זה אותו דבר, כמו להסתכל, A בריבוע פלוס 3A מינוס 10 שווה ל-0, כאשר A שווה 2 או A שווה מינוס 5. כן? זה פשוט, זה משוואה ריבועית, כל אחד יודע לעשות, לפתור משוואה כזאת. ולכן, אנחנו נמשיך את הדיון לפי הערכים של A. ליותר נוחיות אני ארשום שוב את המטריצה האחרונה שקיבלנו. 1, 0, מינוס 3, מינוס 3, 0, 1, A פלוס 3 חלקי 2, 2, 0, 0, מינוס A בריבוע, מינוס 3A, פלוס 10 חלקי 2, וכאן 2 כפול 2 מינוס a, נרשום בצורה כזאת, אוקיי? אז ככה, אם a שונה מ-2 מינוס 5, אז יש שלושה איברים פותחים. אני מזכירה, איבר פותח זה האיבר הראשון של שורה, מצד שמאל, ששונה מ-0. ולכן שלושה משתנים קשורים. אבל יש שלושה משתנים בסך הכל. אז זה אומר שכל המשתנים קשורים. ואם כל המשתנים קשורים, אני אמרתי את זה כבר 10 פעמים, יש פתרון יחיד. אז הגענו לכך שאם a שונה מ-2 או מינוס 5, יש פתרון יחיד. אוקיי, אז זה הטיפול במקרה הראשון. עכשיו אנחנו צריכים לראות מה קורה במקרה השני. אוקיי, אם a שווה 2, למשל. סתם אני מתחילה מ-2, אפשר אחר כך נטפל ב-5. אז נציב, כן? נציב במטריצה, בוא נקרא לה B, ב-B. ונראה מה אנחנו מקבלים, כן? בסופו של דבר, מה שחשוב בעצם זה השורה האחרונה, לראות קצת מה קורה. בוא נראה, לפני שנכתוב. ראינו שאם A שווה 2, אז הביטוי הזה, כן, האיבר הזה מתאפס, זאת אומרת שאנחנו מקבלים 0. 0, 0 בשורה השלישית. מה קורה בצד השני? A שווה 2, אז יש לנו שורת אפסים. 1, 0, אז נחזור 1, 0, מינוס 3, מינוס 3. 0, 1, 5 חצאים.
ו-2. כמה פתרונות? כן, מישהו כבר אמר, יש אינסוף פתרונות. למה אינסוף פתרונות? יש אינסוף פתרונות. איך אנחנו יודעים? עוד פעם מסתכלים על מספר האיברים הפותרים. כי שני איברים פותרים, אז זאת אומרת שני משתנים קשורים. מי הם המשתנים הקשורים? האלה שמתאימים לאיברים הפותרים. מתאים לראשון x והשני y, וz הוא חופשי. כן? איבר פותר מתאים למשתנה הקשור המתאים, כן? אוקיי. אפשר, רוצים שאנחנו נחשב את הפתרון הכללי, אז נחשב את הפתרון הכללי במקרה שיש אינסוף פתרונות. אוקיי, אז אם אנחנו ממשיכים, אני עוד פעם מעתיקה, 1 מינוס 3 מינוס 3, 0, 1, 5 חצאים, 2, 0, 0, 0, 0. אז מה המערכת? המערכת היא x מינוס 3z שווה מינוס 3, ו-y פלוס 5 חצאים של z שווה 2. וזה מה שתמיד קורה כשיש לנו משתנים חופשים, אז אפשר לבטא משתנים הקשורים בעזרת החופשים. כן? זאת אומרת ש-x שווה 3z מינוס 3, y שווה מינוס 5 חצאים של z פלוס 2. אמרנו שהמשתנה החופשי ניתן לו שם, נגיד s, ולכן הפתרון הכללי הוא... זה הנוסחה שמאפשרת לרשום את כל הפתרונות, 3s מינוס 3, זה האיבר הכי כללי שאפשר, כי אנחנו מבטאים אותו בעזרת הפרמטר. מינוס 5 חצאים s פלוס 2 ו-s, כאשר s רץ ב-r. לכל ערך של s נקבל פתרון אחר, ולכן יש אינסוף פתרונות. לפני שנעבור למקרה האחרון, האם יש שאלות? רוצים לראות את הדף הקודם? כן? הנה, אם a שווה 2, זה מה שקיבלתי. אגב, אחר כך, מחר אני אעלה לאתר את המצגת, ותוכלו לחזור על כל, או להדפיס ולחזור על כל מה שרשום כאן, כן? אוקיי, אז היינו פה, כן? בואו נעשה איזה סימן. כן, זאת המטריצה הכי חשובה, כן? מכאן עשינו את כל הדיון ברגע שהגענו למטריצה מדורגת. אוקיי, אז המקרה האחרון שאנחנו צריכים לטפל בו הוא המקרה ש-a שווה מינוס 5, אוקיי? אם a שווה מינוס 5, אז עוד פעם אנחנו נסתכל, נציב ב-b, אז מקרה אחרון, a שווה מינוס 5, אוקיי? טוב, אז נציב ב-b, ואנחנו מקבלים... אני רושמת לפי הדף שלי ואחר כך נראה, כן? אז השורה הראשונה היא אותה שורה. 0, 1, כאן יש a פלוס 3 חלקי 2, אני מציבה מינוס 5, ובעצם זה אפילו מיותר, מפני שתראו, בשורה האחרונה, היה מספיק לרשום רק את השורה האחרונה ולפי זה להמשיך או לא. השורה האחרונה זה 0, 0, 0, תסתכלו פה, 0, 0, 0, ואם a שווה מינוס 5, אז אנחנו מקבלים 7, 14, נכון? אז זה מספיק כדי להסיק מסקנות, כן? שורה כזאת, תראו את השורה הזאת,
היא פשוט אומרת 0x פלוס 0y פלוס 0z שווה 14. במילים אחרות, 0 שווה 14, וזו סתירה. לסתירה זה אומר שאין פתרון. זהו, סיימנו. סיימנו את הדיון על המערכת, מספר הפתרונות למערכת. אז בתרגיל כזה אנחנו צריכים תמיד לסכם, כן, אחרי כל המקרים. אז אם A, מקרה ראשון, A שונה מ-2 ומינוס 5, פתרון יחיד. לא התבקשנו לחשב את הפתרון, זה קצת עבודה. אפשר לעשות, פשוט אין לנו מספיק זמן. אני מציע שתעשו את זה. זה לא בעיה, זה מפה. זה לא בעיה מפה, כן? פשוט אפשר לכתוב, אם רוצים לעשות את זה, אז אפשר לכתוב את הביטוי הזה בצורה יותר פשוטה. מינוס a בריבוע מינוס 3a פלוס 10 חלקי 2, אפשר לרשום 2 מינוס a כפול a ועוד 5 חלקי 2. וזאת בגלל ש 2 ומינוס 5 הם שורשים. אז זה משפט אולי שאתם זוכרים מהתיכון, שאם יש לנו את השורשים, אז אפשר לכתוב פירוק לגורמים. טוב, זה אם אתם רוצים. 2, אם a שווה מינוס 5, אמרנו שאין פתרון. ו3, אם a שווה 2, יש אינסוף פתרונות. כאשר הפתרון הכללי, תמיד לרשום את הפתרון הכללי. איפה הוא? אני לא מוצאת אותו. אוקיי. 3s מינוס 3. 2 מינוס 5 חצאים של s ו-s, כאשר s ו-r. וזה הפתרון הכללי. טוב, זהו. זהו לגבי הפתרונות, הדוגמאות של מערכות שרציתי לעשות. נעשה הפסקה של 5 דקות, ולאחר מכן, אחרי ההפסקה, נעבור על תכונות של מערכות, תכונות של הפתרונות. כן? נראה תרגילים בנושא. במאמן 11, השאלה הראשונה, יש שתי מערכות עם פרמטרים, יש קצת עבודה לעשות, כן? טוב, אז נתראה בעוד 5 דקות. להתראות.
שלום, אז נחזור, נמשיך עם מערכות משוות לינאריות. שכחתי שאני רוצה להגיד עוד משהו. נדבר במקרה עכשיו שיש משוואות, לא, מערכת. מערכת של n משוואות ב-n נעלמים. זאת אומרת שמספר המשוואות, כן? n שווה m, מספר המשוואות שווה מספר הנעלמים. אז יש סעיף בספר ששם עוסקים במקרה הספציפי הזה. אם אנחנו במקרה הזה מסתכלים על המטריצה A tag, המטריצה המוכבת, כן? כאן זה A וכאן זה B. A זה המטריצה המצומצמת שמתקבלת מהחלק השמאלי של המערכת. אז מה קורה במטריצה הזאת? יש N שורות, כי N משוואות, ו-N עמודות, כי יש N נעלמים. זאת אומרת שבמקרה הזה נגיד שהמטריצה היא ריבועית. ריבועית מסדר N, כן? אוקיי, כי היא מזכירה ריבוע. אז משפט 2.16 אומר את הדבר הבא. אם, אולי נניח, כן, יותר נכון, כן? ש... n שווה n, כן? זה אסור לשכוח את ההנחה הזאת. זאת אומרת, מספר המשוואות שווה למספר הנעלמים. אז למערכת יש פתרון יחיד, אם ורק אם, אם ורק אם זה מסמנים בצורה כזאת, זה שקול, אם ורק אם a, המטריצה המצומצמת, שקולת שורות ל-IN. מי זאת IN? הסימון הזה הוא סימון סטנדרטי כדי לרשום שקולת שורות עם R למעלה. R באנגלית, row, זה שורה. כן? אז זה המקור של הסימון. כאשר IN היא מטריצה מסוימת, שנקראת מטריצת היחידה, היא ריבועית, זאת אומרת מספר השורות שווה למספר ה... עמודות והוא שווה ל-n, לכן רושמים n. כאן החלק הזה שאני רושמת פה עם 1, 1, 1, בריבוע נקרא אלכסון. אז גם נגיד, כאן נגיד שזה אלכסון של המטריצה, אז באלכסון של המטריצה יש רק אחדים, 1, 1, 1, ובשאר המקומות יש אפסים, כן? 0. אוקיי. אז למשל, כן, לדוגמה, I2 זה זאת המטריצה 1, 0, 0, 1, ו-I3 היא המטריצה 1, 0, 0, 0, 1, 0, 0, 0, 1. אוקיי, אז המשפט הזה הוא מאוד מאוד משמעותי. היא אומרת ככה, אני מדרגת את המטריצה המצומצמת, אני יכולה לדרג את A-Tag בו זמנית, ברגע שאני רואה שהמטריצה המצומצמת שקולת שורות למטריצת היחידה, יש פתרון יחיד, ולהפך, כי זה דו-כיווני פה. אם זה דו-כיווני, זה אומר שעולה בשני הכיוונים. אם יש פתרון יחיד, אז המטריצה המצומצמת שקולת שורות למטריצת היחידה. אז כמובן יש הוכחה בספר והכל, אבל אני רוצה להסביר לכם מאין זה בא. אם יש פתרון יחיד, נגיד. להגיד שיש פתרון יחיד זה להגיד שכל המשתנים קשורים. אם כל המשתנים קשורים, זה אומר שיש בדיוק N איברים פותחים, אבל יש N שורות. אז זאת אומרת שיש בדיוק בכל שורה יש איבר פותח. אם יש איבר פותח בכל שורה, זה אומר שאני עוברת משורה לשורה על ידי הזזה, כל פעם פה אני זזה בשלב אחד בלבד. אני לא יכולה לדלג על,
לזוז בשני מקומות ואחר כך לרדת. לזוז בשלושה מקומות לרדת, כי אני מפסידה ככה שורות, ואני לא אקבל את כל השורות כל שורה עם איבר פותח. נכון? אז זה הרעיון. בסדר? שימו לב שזה נכון רק אם יש מטריצה, מערכת עם מספר המשוואות שווה למספר הנעלמים. אפשר לומר גם, אם ורק אם זה שקול לומר, ש-A, כן, שקולת שורות למטריצה מדורגת ללא שורת אפסים. עוד פעם, כי אם יש שורת אפסים אחד לפחות, אז תהיה שורה בלי איבר פותח. ואז לא כל המשתנים יהיו קשורים, כן? אז רק לומר, למה אני מוסיפה את זה? כי בעצם אנחנו לא צריכים להגיע למטריצה קנונית. IN היא מטריצה קנונית. מספיק להגיע למטריצה מדורגת. אם אתם מגיעים למטריצה מדורגת ללא שורת אפסים, יש אינסוף פתרונות, כי עוד פעם, מה שקובע זה מספר האיברים הקשורים. בסדר? והאיברים הפותחים. רק לפני שאני אמשיך, נראה אם יש הערות. טוב, יש עדיין דיונים מה לקרוא, מה לא לקרוא. היום זה היה לקרוא ליחידה 2. קבוצה רגילה, זה נכון שאמרתי שהיה חלק מיחידה 3, אבל אנחנו קצת יותר מקבוצה רגילה, ומחולק, השעות מחולקות בצורה אחרת. קבוצה רגילה 3 שעות כל מפגש, אצלנו זה 2.5 שעות, ויש לנו יותר מפגשים. אז לכן, לכם שלחתי אימייל מיוחד כדי להגיד לכם לקרוא יחידה 2 בלבד, בסדר? בזה אפשר לסיים את הוויכוח בנושא. אוקיי, אז נעבור עכשיו לתרגיל הבא שרשמתי כאן. כדי לשים קצת, כדי לעזור לסדר את הדברים בראש, לפני שנראה את התכונות של הפתרונות. אוקיי, נניח שיש לנו מטריצה 4 על 4, זאת אומרת ריבועית, CB, B ו-C ו-NJ ב-R4. אנחנו יודעים שלמערכת AX שווה B, יש פתרון יחיד. לא הסברתי לכם את הסימון הזה. אני הסברתי אותו באתר לגבי הממח 0-1, מישהו שאל. אני רוצה להסביר את הסימון בהקשר זה. המערכת, אולי נשים את זה פה בעצם, סימון. ראינו בתחילת השיעור, כדי לרשום מערכת, אני צריכה לרשום כל פעם את כל הסיפור הזה, שווה B1, טה-טה-טה-טה, AM1, X1, פלוס AMN, XN, שווה BM. בסדר? אז אפשר לרשום מהמערכת, אתם יודעים שאנחנו רושמים את המטריצה, מטריצת המקדמים AB. זאת אומרת, זה מה שקובע. אז במקום נשתמש בסימון שמקצר את כל הכתיבה, במקום לרשום את כל הדבר הזה כל פעם שרוצים לדבר על מערכת, אז נסמן AX שווה B. ברגע שנלמד את יחידה 4, אז תבינו מאין בא הסימון הזה. בינתיים נסתפק בכך שנשתמש בסימון הנוח. אוקיי, אז AX שווה B, מה הרעיון? כשאני אומרת המערכת AX שווה B, זה אומר ש-A היא המטריצה המצומצמת, ו-B
B זה האיברים החופשים בצד השמאלי, הימני, כאן, של המערכת, אוקיי? ו-X מסמן פשוט את העניין של כל המקדמים, כל המשתנים, סליחה. בסדר? אז זה סימון נוח, אני חושבת, מאוד קצר, ויכול להקל על הכתיבה. טוב, אוקיי, אז בואו נחזור לשאלה. זאת שאלה מעניינת. יש לי מטריצה 4 על 4, ואני יודעת שאם אני בוחרת את האיברים החופשים B1, B2 עד B4, כי יש פה זה 4 על 4, יש פתרון יחיד. עכשיו אני לוקחת וקטור C כלשהו פה, בצד ימין. איברים חופשים, מה שאני רוצה. האם אני יכולה לדעת כמה פתרונות יש למערכת החדשה שאני מקבלת, זאת אומרת AX שווה C? מה אתם אומרים? אוקיי, מה אתם אומרים? אוקיי, אז אני אכתוב בינתיים פתרון. אז ידוע שלמערכת AX שווה B יש פתרון יחיד. ואנחנו רוצים לדעת לגבי AX שווה C, כמה פתרונות יש לנו. אוקיי, אני ממתינה לתגובות שלכם. תשתמשו במשפט שציינתי קודם, 2.16. אוקיי. טוב, יפה מאוד, אביב, יפה מאוד, פתרת את התרגיל, נכון? לפי 2.16, מכיוון ש-A ריבועית, אם יש פתרון יחיד, אז A שקולת שורות ל-IN, נכון? למטריצת היחידה. זאת אומרת שגם לכן, גם עבור המערכת AX שווה C, יש פתרון יחיד. כי שוב אפשר, יש אותה מטריצה מצומצמת. ואפשר להפעיל את המשפט 2.16. כי 2.16 נכון בשני הכיוונים. אם ברגע ש-A ריבועית, אם יש פתרון יחיד, אני יודעת ש-A שקולת שורות למטריצה IN, ואם A שקולת שורות למטריצה IN, אז לכל מערכת עם מטריצה מצומצמת A, יש פתרון יחיד. וזה בדיוק מה שקורה עם AX שווה C. בסדר? אפשר גם לשקול עם המספר המשתנים הקשורים, מספר האיברים הפותרים, נגיע לאותו דבר. בסדר? טוב, רק שאלה נוספת. נניח ש-A, שהמטריצה A, מסדר, בואו ניקח 4 על 3. זאת אומרת שיש 4 שורות, כן? זה מספר השורות, וזה מספר העמודות. זאת אומרת שיש 4 משוואות ושלושה נעלמים. M שווה 4,
n שווה 3. אותו דבר, נניח של ax שווה c, פתרון יחיד. ax שווה b, סליחה. מה ניתן לומר לגבי ax שווה c? כמו קודם. האם עדיין יש פתרון יחיד בביטחון? אוקיי, יש... אוקיי, אז יש לנו 4 משוואות, כן? זאת אומרת, כן, יש כבר פעילות בכיוון, יפה מאוד, יפה מאוד. יש כשרואים בערך מה יכול לקרות. אוקיי, טוב, אז ככה. בואו נסתכל A ו-B, אוקיי? אנחנו יודעים שיש פתרון יחיד. אם יש פתרון יחיד, זה אומר שכל המשתנים קשורים. כדאי לחשוב בצורה הזאת, זה מאוד עוזר. כל המשתנים קשורים. זאת אומרת שיש 3 איברים פותחים. חייב להיות. זאת אומרת שהמטריצה תהיה כזאת. נגיד 1, ופה יש משהו, אחר כך 0, 1 ומשהו, כן? ופה 0, 0, 1, כן? פה זה לא משנה, יש כל מיני דברים. ואז בשורה האחרונה, מה קורה בשורה האחרונה? אז כבר סיימנו את כל האיברים הפותחים. יש 3 משתנים, 3 איברים פותחים, לא יכול להיות יותר איברים פותחים מאשר משתנים. אז השורה האחרונה תהיה 0, 0, 0, וכאן חייב להיות 0, כי אחרת יש סתירה. אוקיי? זאת אומרת, זה מה שאנחנו מקבלים בגלל העובדה שיש פתרון יחיד למערכת. עכשיו, מה קורה עם AX שווה C? לגבי AX, סליחה, זה לא A פה, נגיד שזה R, כן? ועברתי מ-A, B, כן? דירקתי והגעתי ל-R כאשר R מדורגת. בסדר? אז הגעתי למצב הזה. אוקיי? טוב, לגבי AX שווה C. אם אני מדרגת AC, אז בדירוג של A, אני אקבל אותה מטריצה, כי זה אותה מטריצה מצומצמת. אז עוד פעם יהיה 1, 1, טה-טה-טה-טה, 1, ופה 0, 0, 0, וכאן כל מיני דברים. פה קודם זה לא B, נגיד שזה B tag, וכאן אנחנו מקבלים, כאן C tag, נכון? זה אחרי הדירוג, אנחנו, ה-B משתנה. אז כאן אנחנו מקבלים סיטאג. אז מה יכול לקלקל כאן? מה יכול להיות? יש לנו כל המשתנים קשורים, אלא אם כאן, בנקודה הזאת, שאני אשים סימן שאלה, מקלקל. זאת אומרת שאו בסימן שאלה יהיה לנו 0, ואז יש לנו שורת אפסים, כל המשתנים קשורים, יש פתרון יחיד, או שיש כאן משהו שונה מ-0, ואם יש משהו שונה מ-0, יש סתירה ולכן אין פתרון. לכן התשובה היא שאו אין פתרון, או פתרון יחיד. לא ייתכן מצב כמו, לא ייתכן מצב שיש אינסוף פתרונות. כי בכל מקרה, אני מקבלת את הצורה הזאת בצורה המצומצמת, שיש 3 איברים פותחים. אז אם יש 3 איברים פותחים, אני חוזרת, אז אם אין סתירה, אז יש פתרון יחיד.
אם יש סתירה, זה הורס את הכל, ויש לנו, אין לנו פתרון בכלל. בסדר? אז לכן, כן, ההנחה ב-2.16, שהמטריצה המצומצמת ריבועית, היא חשובה ביותר, כן? כי אתם רואים שכאן המשפט לא נכון. טוב, אני רואה תגובות. C, מישהו שואל האם C שווה 0. פה הוקטור AX שווה C, אין לי שום אינפורמציה על C. שואלים בכל המקרים מה אפשר להגיד עבור C כלשהו. אז זה מה שקורה. או תלוי בערכים של C. כן, בערכים של C1, C2, C3 ו-C4. ובדירוג, כאשר אנחנו נדרג, מה אנחנו נקבל במקום הזה. בסדר? כל מה שאני יכולה להגיד, זה שיש שתי אפשרויות, או פתרון יחיד, או שאין פתרון. שאלות? טוב, אוקיי, אז אנחנו נסיים בתכונות של פתרונות. כן, יש לנו עוד 20 דקות. אז תכונות של פתרונות. אוקיי, אז הדבר הראשון שאני רוצה להזכיר זה השאלה 18, שנמצאת בספר בעמוד 14. ציינתי, אגב, אני רוצה בהזדמנות זאת להזכיר לכם שכדאי לקרוא את יחידות הלימוד עם הנספח, נספח הדרכה ליחידות לימוד. יש, לכל יחידה יש מספר הערות, יש תדריך מסוים, ויש מספר הערות על כל מיני דברים, כן? לפעמים יש דוגמאות נוספות שלא מופיעות בספר, יש תכונות נוספות גם, אז תשימו לב. אגב, שכחתי גם לומר שבמבחן, החומר המותר למבחן מורכב משני דברים. א', מכל הספרים האלה, כן? יש לכם 8 כאלה, אז אתם יכולים להביא את 8 הספרים האלה. שימו לב, אסור לכתוב הרבה, אתם יכולים הערות קצרות של 2-3 שורות לכתוב, אבל לא יותר, או לסמן במרקר. ואת מספר ההדרכה אפשר להביא. זה הכל, לא יותר מזה. כן? טוב, באתר יש גם סיכומים, רשמתי סיכומים על כל יחידה. אז כשלומדים, אז זה גם נוח להסתכל על הסיכומים, כי בסיכומים אני מרכזת את כל התכונות, כל המשפטים, כל ההגדרות ביחד. דבר אחרון, בשאלות של הספר, לעתים קרובות, של הספרים, כן? לעתים קרובות יש טענות חשובות, כמו הטענה הזאת, וגם נראה דוגמאות בהמשך. במקום לרשום משפט, טענה, אז רושמים את זה בצורה של שאלה. בכך שבממנים ובמבחן תמיד אפשר להסתמך על שאלה, או כמובן כל המשפטים וטענות שיש בספר, וגם על השאלות שמופיעות בספר. אם הוכחתם משהו במפגש, לא. כן? אם הוכחו משהו במפגש, איזו טענה, ואתם רוצים להשתמש בטענה הזאת בממן, אז אתם צריכים לכתוב את ההוכחה מחדש, גם במבחן. אבל שאלות, כן, בתנאי שאתם רושמים או את התוכן של השאלה, או את מספר השאלה. אוקיי, אז בקיצור, אתם תסתכלו בעמוד 14, אולי תפתחו את הספר, אם הוא לא לידכם, אז תשתדלו שכל פעם מהספר יהיה לידכם. שאלה 18 מתייחסת למערכות ההומוגניות. כן? אם יש לנו מערכת הומוגנית, כן? אז קורה את הדבר הבא, שאם C פתרון, נגיד, מערכת הומוגנית, אני מסמנת ב-O, פתרון ל-O, אז כל כפולה
כל פעם שאני אכפיל את C באיזשהו למדה, למדה מספר ממשי כלשהו, אז אני גם אקבל פתרון ל-O. 2. אם אני לוקחת שני פתרונות של O, אז C פלוס D הוא גם פתרון ל-O. לסיכום, אם אני אקח צירוף למדה C פלוס מיו D, כאשר למדה ומיו הם מספרים ממשיים, אז אותה עם C ו-T פתרונות, אז למדה C פלוס מיו D הוא גם פתרון של O. זה נקרא, כן, צירוף לינארי, נדבר על זה בשבוע הבא, של C ו-D. בסדר? טוב, אז עוד פעם, אם C פתרון, אם יש לנו פתרון למערכת הומוגנית, אז כל כפולה של הפתרון זה עדיין פתרון, כל סכום של פתרונות זה עדיין פתרון, כל צירוף, כן, זה מתקבל מ-1 ו-2, גם פתרון של O. למה למערכת הומוגנית? מה קורה עם מערכת אי-הומוגנית? למה זה לא נכון? ומתי, מה אתם אומרים? למה הסכום, נגיד, למה הסכום של שני פתרונות של מערכת הומוגנית היא לא פתרון, הוא לא פתרון של המערכת אי-הומוגנית? מה אתם אומרים? ניקח שני פתרונות של מערכת אי-הומוגנית. למה הסכום, למשל, הוא לא פתרון של מערכת האי-הומוגנית? נכתוב את זה. נניח C, D, פתרונות של מערכת אי-הומוגנית, M, M אי-הומוגנית. מדוע C פלוס D לא פתרון ל-M. אפשר להסביר במילים, אחר כך אני אסדר את ההוכחה. אני רשמתי את השאלה. כן, מישהו ביקש שאני אחזור, הנה השאלה. מישהו יכול להסביר? יואב אומר שבגלל שבי משתנה, זה הרעיון בעצם, אפשר להסביר בצורה כזאת. זה בערך, צריך לכתוב את זה בצורה, יותר מדויקת. רק נעשה ככה, כן? אם נניח ש-AI1, אני אקח משוואה כלשהי, AIN, XN שווה BI. משוואה כלשהי במערכת M. בסדר? אם C פתרון ל-M, אז אני, זה אומר ש, נגיד C זה C שווה C1 עד CN, אז זה אומר שבעצם אם אני מציבה, אני מקבלת C1 פלוס AIN X CN שווה BI. אותו דבר לגבי D, אז אני אקבל AI1 D1 פלוס AIN DN שווה BI. נכון? אני מעוניינת לדעת מה קורה
ל-C פלוס D. מה זה C פלוס D? זה ה-N-יה, C1 פלוס D1, C2 פלוס D2, CN פלוס DN, נכון? אז הרי אני יכולה לראות אותה, פשוט אני אחבר את שני השוויונות שרשמתי כאן, כן? אז אם אני מחברת, אני מקבלת AI1, C1 פלוס D1, פלוס AIN, CN פלוס DN, כן? יהיה שווה לשני BI. כדי ש-C פלוס D יהיה פתרון, כן? צריך ששני BI יהיה שווה ל-BI, כן? כדי ש-C פלוס D יהיה פתרון, נחוץ ששני BI יהיה שווה ל-BI. אבל יש BI אחד לפחות, שונה מ-0, כי המערכת אי-הומוגנית. מה זה מערכת אי-הומוגנית? זו מערכת שלפחות אחד מהמקדמים החופשים שונה מ-0. לכן אפשר לבחור את ה-BI הזה ולצמצם, זאת אומרת שני BI שווה BI, אני מצמצמת ואני מקבלת ש2 שווה 1, וזו סתירה. לכן לא ייתכן ש-C פלוס D פתרון ל-M. הבנתם? אני חוזרת, אני כתבתי את העובדה ש-C פתרון ל-M ו-D פתרון ל-M. ואני רוצה לבדוק האם זה יכול להיות ש-C פלוס D הוא פתרון ל-M. אז C פלוס D הוא פתרון ל-M אם ורק אם C פלוס D מקיים את המשוואה הזאת. זאת אומרת, במקום X1 אני רושמת C1 פלוס D1 וכולי, במקום XN אני רושמת CN פלוס DN, ואני צריכה לקבל BI עם C פלוס D הוא פתרון של M. אבל מהנתונים אנחנו יודעים ששני השוויונות האלה מתקיימים, ובביטחון אני יודעת שזה השוויון האחרון כאן מתקיים. אז להגיד ש-C פלוס D הוא פתרון, זה להגיד ששני BI שווה BI. אם BI שונה מ-0, אני יכולה לצמצם. אבל תמיד אני יכולה למצוא BI שונה מ-0, כי המערכת היא הומוגנית. ואני מקבלת 2 שווה 1, וזו סתירה. לכן לא יכול להיות ש-C פלוס D הוא פתרון של המערכת. בסדר? אז למה הראיתי לכם את זה? כי זה שיקול טיפוסי של, זה דרך טיפוסית לפתור שאלה מהסוג הזה. מסתכלים על משוואה כלשהי במערכת, כי מערכת מורכבת מ-M משוואות. אבל אני מסתכלת על משוואה אחת כלשהי, אם זה נכון עבור כל משוואה, אז זה יהיה נכון עבור כל המערכת. בסדר? טוב. בואו נראה מה קורה. כן, בסדר. אז אנחנו נפתור שאלה בסגנון הזה. תכונה חשובה, נניח אחד. נניח ש-C ו-D הם פתרונות של מערכת M, אי-הומוגנית. הוכח שההפרש C מינוס D פתרון של המערכת O, המתאימה, המערכת ההומוגנית
המתאימה ל-M. מה הכוונה? כלומר, בעלת אותה מטריצה מצומצמת כמו M. בסדר? אוקיי, אני רואה עוד תגובות. זה מתייחס, התגובות עדיין מתייחסות לשאלה הקודמת. אני מקווה שזה ברור, אם יש שאלה תשאלו. אז עכשיו המצב הוא כזה, יש לנו מערכת M, כן? M, נגיד שהיא מתאימה ל-AX שווה B, אני יכולה לכתוב בצורה מקוצרת. אני מסתכלת על C ו-D, שני פתרונות של M. ומה שצריך להוכיח, לדבר הבא, שאם אני מסתכלת עכשיו על המערכת הומוגנית O עם אותה מטריצה מצומצמת A, מה זה אומר שהיא הומוגנית? זאת אומרת שבצד ימין יש רק אפסים. זאת אומרת, אני אומרת ש-O היא מתאימה ל-M, כי בצד שמאל הן נראות אותו דבר, רק בצד ימין במקום B, אני רושמת רק אפסים, כי זה מערכת הומוגנית, בסדר? אז זה בעצם טענה, מה שאנחנו אומרים, ש-C מינוס D צריך להוכיח שהוא פתרון של המערכת הזאת, בסדר? טוב, זאת טענה מאוד שימושית, משתמשים בה כל הזמן. כדאי לדעת להוכיח אותה. אני אתחיל את ההוכחה, כי זה באמת נשאר לנו רק 5 דקות. אז זה באמת לא קשה. אני אסביר באופן אינטואיטיבי. אם יש לכם פתרון C של M, אז אם אתם לוקחים כמו קודם, עוד קודם, משוואה כלשהי ב-M, כן? אז אם C פתרון אפשר להציב ומקבלים את הדבר הזה, נכון? עכשיו, אפשר לחזור בדיוק על מה שיש פה. בואו נקרא לזה 1 ו-2 ונחזור ככה כתיבה. אני אקרא משוואה כלשהי. אז ב-M. C פתרון, זה אומר שאחד מתקיים. D פתרון, זה אומר ש-2 מתקיים. עכשיו הפעם, אני לא מעוניינת ב-C פלוס D, אלא ב-C מינוס D. אז C מינוס D, אני אחסיר מהשוויון הראשון את השוויון השני. אני עושה 1 פחות 2, ואז במקום לקבל 2BI, הפעם אני אקבל את BI מינוס BI שווה 0. במילים אחרות, הוכחנו ש-C מינוס D מקיים את המשוואה מספר I של המערכת ההומוגנית. ולכן הוא פתרון, מכיוון שזאת משוואה כלשהי, זה נכון עבור כל המשוואות של המערכת ההומוגנית, ולכן הטענה נכונה עבור המערכת כולה. אז אני אכתוב במה שסיפרתי עכשיו. יהיו, אויש, C, D, פתרונות של M. נשתמש במשוואה כלשהי של M, כמו בתרגיל, בשאלה הקודמת. ככה אני לא אכתוב שוב אותו דבר. מתקבלים את השוויונים כמו קודם, 1 ו-2. נכון?
נחסיר את 2 מ-1 ומתקבל AI1 C1 מינוס D1 פלוס AIN CN פחות DN שווה BI פחות BI שזה 0. וזה נכון לכל I, זאת אומרת לכל משוואה במערכת ההומוגנית. כי כאן זה המערכת ההומוגנית. לא, זה בלי קו, כי זה רק 0. לכן, C מינוס D, פתרון לאור. בסדר? אז הוכחנו את המשפט שההפרש של שני פתרונות של מערכת אי-הומוגנית הוא פתרון של המערכת, של מערכת אי-הומוגנית, הוא פתרון של המערכת ההומוגנית. יש הערות? כן, מישהו כותב את זה עם אביב, אתה כותב עם ויבגני, אתם כותבים, רגע, יבגני, אני לא מסכימה עם C מינוס D, אני לא מבינה בדיוק מה אתה אומר, אבל אביב, אתה כותב בדיוק חישוב עם מטריצות, אנחנו עוד לא יודעים לעשות את זה, אבל ברגע שנעשה, נדע לעשות עם מטריצות, אז נראה שאפשר לעשות תרגילים אחרים מאותו סגנון, בצורה הרבה יותר אלגנטית ומהירה. בסדר? טוב, אז נסתפק בסעיף א', נסיים כאן, אז לפעם הבאה אני מבקשת אחד, לקחו את יחידה 3 כולה, אנחנו נעסוק בה כל המפגש, לגבי מה שכתוב על הגיאומטריה ב-R2 ב-R3 לפי ההנחיות בנספר ההדרכה, מפני שבספר זה קצת מפורט מדי וארוך מדי ואנחנו לא צריכים את הכל, אז אתם יכולים פה ושם לדלג על כמה דברים. דבר שני, בקרוב אתם תצטרכו להגיש ממ"ח 1 וממן הראשון, ממן 11, כדאי כבר כל פעם, כל שבוע, לפתור כמה שאלות מכל ממן. אז בממן, כדי להתקדם, כן, ממן 11, אתם יכולים כבר לפתור את השאלות מספר 1 ו-2, ככה תוכלו לקדם את העבודה. ממח 0-1, נדמה לי שאתם יכולים עד שאלה 7, אם אני לא טועה. בסדר? אז עבודה נעימה, שבוע טוב, ולהתראות. תודה.